מי שלא מכיר כל הבתולי יערות שלנו, אתה מפריץ על הזמן. איך הגיוני? כן. אנחנו הקופצנים, תקשיב אותי. יש פה כוונה. קיצר, יש פה המון מקומות לרכב בהם, מכיוון שלא רכבנו פה, יש גם סיכוי בכלל ללכת לאיבוד. לכן, אחרי הרבה בחירות ורעיונות וכאלה, חיפשנו מישהו רציני ואמיתי שהיה מעשף. שחר, נבחר לתפקיד. המראה עכשיו לא מייצג. מי שצריך נחתך נחבל דברים קטנים כאלה. ניגש פה אליי או אל שחר. רצוי אליך. איפה שחר? לא, אין לנו גילויים ממושגים. אין לנו דברים כאלה, אוקיי? יער עופר יש פה מלא. יער עופר שייך חלק מהרי הכרמל, אבל זה גבעה, זה לא צלול כמו בכרמל שאנחנו מכירים. מכיוון שרוב הרכיבות הרבה יותר זורמות פה. העליות פחות קשות, הירידות לא פחות מהנות. כדי שנדע, הנה, אני לא יודע מה איפה שאתם נמצאים, האזור שאנחנו נמצאים נקרא החניון הסמוכה. מגדל אנחנו עכשיו בעצם נרכב בקבוצה, בטור, את החצי שעה הקרובה, כל מיני מסלולים קטנים וסינגלים, לא קשה מדי ולא קל מדי, סוג של חימום ארוך. ניכנס לאחר מכן, לא יודע איך לסביר לאזור ההוא של יער עופר. יש שם כמה סינגלים מאוד מוכרים וידועים שחלקם נעשה. אם תהיה בקשה, אז חלק מהקופצנים יותר ישתחררו מוקדם יותר על מנת שיוכלו להוציא אנרגיה, ואנחנו נעבוד יותר על החלקים, והפחות קופצים יעבדו יותר על חלקים טכניים ופחות אירופי יותר על טכניקה וכאלה, כי יש פה המון דברים. זהו, יש כמה שצריכים בכל זאת, למרות שאנחנו צריכים רחוקים מחיפה, לחזור לחיפה בשעה סבירה. אז אנחנו גג 9:30, 9:45 מסיימים. מי שירצה כמובן להישאר ויש לו גם איך לחזור, מוזמן כמובן להישאר. זהו, כן, אנחנו המון חבר'ה, לא כולם מכירים את כולם, תדברו אחד איזה שני בפנים. עוד דבר, יש פה המון חבר'ה, כבר התחלתם לקלוט אותם, שעושים המון כסף על האופניים שלהם וקופצים ועושים המון רעש. יש סיכוי שבאמצע סינגלים תשבו לפחות עם אנשים לא תמיד כל כך סימפטיים שיסתלטו להם על השטח וכאלה, למרות שרובם לא מהאזור. לא להתייחס, אוקיי? שימו לב בסינגל שלכם, הנה הקבוצה, איפה אתם נמצאים, קצת לפתוח עיניים, לאט לאט מפה עוד ועוד רוחבים. אוקיי? יש? שאלות? למה? יש מישהו מקום בחזור? כי אמרו לי שכן באים, ואז אמרו לי לא, אני רק חוזרת, אני לא נוסעת, אני לא יודע. טכניון, לא נהיה גם לא הבנתי. בסופו של דבר, יש לי מקום עד ביניהם חיפה. אוקיי, עוד שאלות? משהו? לא, כלום? אתה היסטוריה? יאללה בוא ניסע כבר. אתה רוצה 9:30? אתה... די, מה עושה שחר בו? 48 סמסים על הבוקר, טובה. וזה עוד בלי הקבוצה. קבוצה בטח שי השתיק אותה. כן, נעשה שם מיוט. די, לא יצאנו? כן יצאנו. עוד שנייה. מה זה האופניים האלה? זה. אתה השקעת בו? זה אתה, נכון? אתה היה... הופה! מה זה? מצלמה? מצלמה אמיתית.
איך זה נקרא? קנטור? זה לא המצלמה האמיתית. אתה יורד על המצלמה שלי? יש מצב? היא שם. זה לא מקדימה צריך להיות? לא, כשזה מקדימה אז הקסדה שלי בשיפוע, אז כל הזמן רואים את הגלגל הקדמי ו... כן, נכון. גם כל השיפוע של הקסדה הוא כזה כלפי הקדימה. לא יודע, כל פעם אני אנסה, אני אשלח לך. זה נחמד. כן, קצת, צפוי. לא ליפול. תאמין לי איך אתה נוסע עם טרנינג. גם אני רוסי, זה לא שאני נוסע עם טרנינג. מה הבעיה? לא חם לך תוך שנייה וחצי? ההפך, עדיין קר לי. באמת? תעשה יותר מהר פשוט. או שתעשה כאילו, תעשה הילוך מאוד מאוד קל, אז פשוט תדבש הרבה. הגוף יעלה כאילו דופק ו... קול! יש בולט.